העידן הדיגיטלי מאפשר עבודה מול גופים כגון בנקים, משרדי ממשלה, חברות תקשורת וספקי שירות שונים דרך הטלפון, האפליקציה והמחשב. המעבר לשירות דיגיטלי מייתר חלק גדול מהצורך בסניפים המסורתיים, ולכן אנחנו חווים בשנים האחרונות צמצום וסגירה נרחבת של סניפים. בישראל לדוגמה נסגרו בין השנים 2014 ועד 2017 250 סניפי בנקים. עבור לקוחות רבים שעדיין זקוקים לעבודה מול גורם אנושי, אנשים שאינם בקיאים במחשב ובאפליקציות, ובעיקר אוכלוסייה מבוגרת, המגמה הזו של סגירת סניפים נתפסת כפגיעה אנושה ברמת השירות ובתדמיתו של הגוף אשר אמור לשרת אותם. חברת בלמות גאה להציג פתרון win-win-win למצב שנוצר. סגירת סניפים פיזיים וחיסכון ניכר בהוצאות לטובת סניפים דיגיטליים. שיפור השירות, הנגישות והזמינות של כל השירותים הקיימים כיום בסניף מסורתי בפריסה ארצית, תוך שיפור בתדמית החברה. קבלת שירות מנציג אנושי, שירות המותאם גם לאוכלוסייה שאינה טכנית, אוכלוסייה מבוגרת, אוכלוסייה עם קשיי שפה וכדומה. אז איך עושים את זה? הכירו את עמדת השירות החדשה של חברת החשמל, בממתין נציג שירות אנושי בשיחת וידאו. לאחר זיהוי הלקוח, לרשותו תפריט אשר כולל בין היתר את כל הפעולות הפיזיות שניתן היה לבצע במוקד. הדפסה ומילוי של דפסים, חתימה, סריקה ומסירה, תשלומים שונים בעזרת כרטיס אשראי וברורים. נציג השירות יכול להנחות את הלקוח צעד אחר צעד, לסמן לו איזו פעולה הוא צריך לבצע בעמדה ולייעץ לו בהתאם. התקשורת יכולה להיות על ידי ספיקר או עם שפופרת במידה ונדרשת דיסקרטיות. העמדה מותאמת ללקויי ראייה או שמיעה. כיום השירות האנושי בחברת החשמל ניתן במספר מוקדים מצומצם. אזרחים מרמת הגולן, הגליל או עמק ישראל יצטרכו להגיע עד חיפה או כרמיאל על מנת לקבל שירות. אזרח מראשון לציון, העיר הרביעית בגודלה בישראל במספר התושבים, צריך להגיע עד אשקלון, רחובות או תל אביב כדי לפגוש נציג. פתרון העמדות הדיגיטליות מאפשר לחברת החשמל לצמצם את הפעילות והעומס בסניפים, לרכז את המוקדנים לאתר אחד אשר נותן שירות לכל הארץ, וכמובן לפזר בכל רחבי הארץ, בערים הגדולות ובפריפריה, עמדות שירות אשר יעניקו ללקוח חוויית שירות אנושי אישי לכל דבר. צמצמנו סניפים, חתכנו עלויות, שיפרנו את זמינות ונגישות השירות ולא פגענו בתדמית. אנחנו מעניקים שירות בכל עת ובכל מקום הלכה למעשה. שירות מודרני, טכנולוגי, עכשווי, תוך שמירת קשר אנושי עם הלקוח וללא פגיעה באוכלוסיות שאינן טכנולוגיות.